שלום אנשים, אני אופק... שרת. אני פותח. אני אופק תנמי וזה ירין על גבה, ואנחנו כאן משחקים באנטרל. למה אתה אומר את זה ככה? זה קצת... כי זה מגניב, אני קריין. לא תלו. אני קריין אוקיי, מגניב. שמעו. זה הכינויים שלנו. לי קוראים ירין הפודל, ולא קוראים אופק הטאקו. בקיצור, איזה כינויים מטעמים, תדעו, די. עכשיו בטח בבית פתאום אומרים כן, אתה מפגר את זה. נכון, אתם צודקים, אנחנו שתי מפגרים. ואם אתם רוצים לראות את הסדרה שלנו... אנחנו באנטון אנחנו ממש פרוים, אבל אנחנו יכולים גם להראות לכם שיטות מגניבות, קודים סודיים וכאלה. אז לא מראים להם שיטת שכפול. למה גילית את זה? אני אגלה להם. יש לנו שיטת שכפול מיוחדת. אתם תראו אותה פועלת היום, אבל לא בטוח שתראו אותה. לא, אתם יכולים לראות, הם יכולים לראות, אבל לא נגיד להם פשוט איך. אתם יכולים לראות את השיטת שכפול, אבל... פודל, איפה אתה? אני בבית. כמובן. וזה אני, בטח שכחתי כבר את השם שלי, אני אזכיר. אני ירין הפודל. ירין. לא, אותו דבר. יאללה, ירין פודל, אני מחליט. ירין הפודל, תדע לכם. תראו כמה גנרטורים יש לנו. איי. יופי, והכל בגלל סתם. האמת אין לנו באמת שיטת שכפול, סתם. איזה שקרנים אנחנו. מה אני עושה? כן. מדובר בשתי ילדים ממש פרועים. מה? לא, אין לנו שיטת שכפול, איפה הבאנו את זה? אין מצב שיש לנו שיטת שכפול ואנחנו סתם עובדים עליכם ואנחנו אומרים את זה בכוונה ואני עכשיו בכוונה אומר את זה. אין מצב שיש שיטת שכפול שאנחנו משפרים לכם עכשיו. זה האוטו שלי, והאוטו הזה יודע לנסוע כרגיל. האוטו שלי. לא, זה ככה, האוטו שלי. היופי גם שלי. וזה בית צליפה שלנו. בית שבני... אתם יכולים לדמיין את המציאות, תדמיינו אותי רגע במציאות, עכשיו דמיינתי את תמחר, נכון? עכשיו תדמיינו ילד יפה עם עיניים כחולות ושיער בלונד. זה לא. תינדור שלו. נודד. אני נודד לארץ עוץ, סתם. זה בית הצליפה שלנו שבמקרה בנינו אנחנו. זה החווה המגנובה שלנו. פאק. וזה התיבה הפרטית. אנחנו צריכים להתחיל מחדש. לא. זה החווה המגניבה שלנו שבמקרה אני אקטוף ממנה משהו. אני בא אופק, הורגים אותי זומבים. איפה אתה? הנה המורה. והיום אנחנו הולכים איפה המפה? היא לא עליי. עם זה פודל. אנחנו הולכים למשהו עם טאון, אף אחד לא זוכר את השם שלה באנגלית. מה זה טאון? לא, אתה יפו. מה? יפו. טוב, איפה אתה? אני עכשיו בכיוון של בננה, מה שקוראים לבית שלנו. אני רואה את הבית הנובי של עומרי. זה בית הצליפה שלנו. איפה הבית של עומרי? הנה, איזה הוראה. זה הבית צליפה שלנו. בית בפרק הזה נהרוס לעומרי את הבית. עומרי, בבקשה תגיד לי שאתה לא רואה את הסרטון הזה. אם עומרי רואה את הסרטון הזה. תעלה על האוטו. ואנחנו הפעם מתקרבים לעיר שבמקרה שמה שאף אחד לא זוכר איך קוראים לה. המפה עליך? לא. בסה. מה אתה מחפש? תגיד לי. לא, אני רוצה לדעת איך קוראים ליפו. תל אביב. זה כזה, בטח אתם שואלים שאנחנו ילדים טומטמים, איך קוראים לתל אביב? יפו. הוא יותר מטומטם. הוא קיבל ממני פחות במבחן בחשבון. לא, זה... מה? אז כנראה התנתק לנו השיחה. וזה ממש לא שגרתי. תהיו מוכנים. מה, לא התנתק? לא. אומייגאד.
לא, לא קרה כלום, לא שמעתם. אמרתי שהשיחה הזאת ממש לא התנתקה, כי היא לא התנתקה, מה זה? היא לא התנתקה, נכון צופים? תודו. וגם תקנו. יש לי בלדה. בנדנה, אף אחד לא יודע איך קוראים. אופק, איפה אתה? אני לקחתי את האוטו ואני אברח לך פעם. היי, יפה. אני לא ברחתי, איזה שקרן, אני הלכתי רק לחנות של התרופות. אופק, כותבים אחרי עיתון הזומבים, איזה קם. אתה יכול להסתדר עם זה? בוא נהרוג את כל הזומבים כמו מטומטמים. לא. אני יורה עליי! כל היזויות שלי ולא יריתי עליהם. גם יריתי עליהם, אבל בוא נגיד שזה לא עבד לי עד כדי כך. אני בכלל לא הצלחתי לראות. תראו את הקלצ'ניקוב שלי, יש לו נקודה. וואי! לא, ביי זומבי. היי, שכחתי איך יורים. באמת? עד כדי כך שכחת? תרופה, מזרק. לא, זומבי, לא. הוא הרג אותך? לא. לא בהכרח. מה, הוא לקח לך את התרופה? כן, הוא הרביץ לי וממש לא ירד לי חיים. לא יפה. לא, אני רציני, באמת לא ירד לי חיים, כי הוא לא הרביץ לי. יואו! הרגתי מלא זומבים ולא בבת אחת. תראה מה אני זורק דברים באוויר. איפה אותו? נפל עליי משהו כבד. תביא. אוי, נו, לא הבאתי את הקסדת אור המגניבה שלי. שקרן. יש לי קסדת אור, כשלא היית בשרת בבוקר אני לקחתי. וואי, חולצה של משטרה. רוצה לשחק איתי בפושע ואסיר? לא. אני השוטר. אני זה שגונב את האוטו. רגע, אתה רציני? לא! לא עם הלחי. חבר'ה, הוא גנב לי את האוטו. אמא, אני לא מחלקת עבודות. בדיחה של עמרי. וגם לא מחלקת עבודות. זה לא קשור, אני פשוט... עצור את האוטו, איפה? סטייה. אני השוטר מגניב. טה-נה-נה-נה-נה. איפה אתה? נרביץ לך. אתה לא תרביץ לי. איפה אתה? רגע, אני שם את זה. נו בכלל. די! מה עשית לאותו ירוק שלי? היופס אני סמלה. תגיד, תחזיר לי אותו. זה מרדף משטרתי, אין לי אוטו. נו, אז מה? אז רגע, קודם כל תן לי את האוטו ואז נעשה מרדף משטרתי. אני בבית. די, בוא תאסוף אותי, אתה רציני? אני ארביץ לעץ הזה. לא, אם אתה תרביץ לעץ הזה, אתה תקבל מכות. אני ארביץ לאדמה. יש לי 8 אנטיביוטיקה. לי יש 29. אנטיביוטיקה? כן. יופי, אני הבאתי לך את זה. טוב, נו בוא תאסוף אותי כבר. וואי, זרקתי ליד הבית עכשיו מלא אנטיביוטיקה. אני בבית של אקס. רגע, שרפתי אותה. די, אתה רציני? מג'ורה, לא אכפת לי. אמא, את חייב באוטובוס, קראי טוב. לא שמעתם כלום ולא שמעתם כלום. אני שמעתי. מה אמרת? כלום, תקנה. אני מגיע הביתה ואני ארביץ לך עם... אני ארביץ לך עם... אתם לא מבינים, הילד שקוראים לו אופק כשהוא העלה את הסרטון, הוא ילד שמן מאוד עם שיער שחור, עם משקפיים גדול ומכוער. בוא לא נזרום איתך. אבל זה נכון. אופק, אני בתוך האוטו. פאק יו. בוא הנה, אני ארביץ לך עם משקפת. אתה
למצוא אותי. אני מסתכל על חזיר. רגע, חכה, אני רגע שם אותך בממתינה. אל תענה, אוקיי? לא רוצה לענות. עכשיו בכוונה עונה. אתה ענית? לא. אני אנתק. ניתקתי. תן לי רגע לענות, אתה אל תענה, אוקיי? הוא חופר לי בראש, אוקיי? איפה האוטו? עזוב, אני אעזוב. טוב, רגע, תן לי. והשיחה הושעתה כנראה. אז בינתיים אני לבד ואני יכול להגיד לכם שכל מה שהוא אמר זה שקר. שקר גדול ולא נעים. על מי אני עובד? סתם. אני לא עובד על אף אחד. זה שקר באמת. ובינתיים אני יכול פשוט לחפש את האוטו שלי מניח. אתה כאן עוד. ייי, שוב הוא יצא מהשיחה הזאת. שלא יחזור הפעם. אם הוא יחזור אני אעשה לו דברים. אף אחד לא יודע מה. איפה האוטו? איזה אוטו? שלי. אתה מצחקת אותי? כן, אני כבר בבית, אדוני. עצור במקום. הנה האוטו שלי. לא, לך מכאן. רגע, אני השוטר ואני עוצר אותך עכשיו. What the fuck? לא! מה? לא תדע לאן אני הולך. לא קשור, תראה מה קרה לי. אלא אם כן אני אעשה משהו רשע לאוטו שלי ובכך יציל את הכבאית. אל תיגע לי בכבאית. אני אגע לך בה. טוב, תיגע, אבל אל תיקח. אני אגע בה ועודך ואני אקח אותה לתוך מים. אם אתה עושה את זה עובד, תרדם מוקד. במשיעות. יונייחון ויונייחון. כן, נעשה אותי. מנשה. ניסיתי. יאללה. ניסיתי. אז אתה הולך את הבנות במשיעות. איזה כיף לי חבר'ה, אם אתם רוצים... עכשיו כולם להביא כפיים לאופק, הוא הולך לקבל מכות. אם אתם רוצים גם, אתם יכולים גם לקבל. אני יכול להביא לכם חלק ממה שהוא מביא לי. תכתבו בתגובות מי רוצה לקבל מכות, אז שירשום בתגובות ויכתוב לי את הכתובת שלו. נכון, ואנחנו נבוא... אל תראו פה, אני אבוא אליך בביתה והרביץ אני. חכו בחוץ בבית. זה לא ייקח זמן. אלא אם כן אתם גרים בזיכרון... את הסרטון תדעו, אתם ביום הנכון. אלא אם כן אתם גרים בזיכרון יעקב, ואז אנחנו לא נדע... אז אתם לא מבינים, יש לנו איזה ילד מעצבן שקוראים לו אדם יצחקוב, והוא רוצה להצטרף איתם לסדרה. תרשמו בתגובות למטה, אם אתם רוצים שאדם יצחקוב. תרשמו השטג אדם יצחקוב. זהו. חכו, תראי, אם אתם רוצים שאדם יצחקוב יצטרף אלינו לסדרה, תעשו יס. אם אתם רוצים שלא, תעשו נו. וכל מי שאומר no יעשה לייק, וכל מי שאומר yes גם יעשה לייק. כי כולם יודעים ששתיהם חשובים. זה הגרועה, אני מרשה לכם לעשות דיסלייק. לא. פאק גודל. אתם רוצים דברים מצחיקים בסדרה הזו? אז בואו תראו מה אני הולך לעשות. אני הולך... תרשמו בתגובות מה אתם רוצים שאנחנו נעשה. תרשמו הכל. אלא אם לא קוראים... יואו, איזה מגניב. שמע, ירגיל, אתה לא מבין מה הצופים הולכים לראות. תוכן חינוכי להלאה. אופק. אוקיי, כל מי שבא לשרת הזה ואתם לא יכולים לבוא, זה יהיה הדלת הראשית של הבית שלכם. אנחנו נארגן לכם לדלת שיכולה לנסוע. אופק. טוב, תגיד לי, אתה חופר אתה, יאללה. אופק. יא מדרוב אתה מדרוב. איפה אתה? לא אומר לכם בזרוק. אז אני הולך להפוך מכוניות, ובמקרה הפעם זה האוטו של ירין. הופלה. בבסיס. אוי לא. איפה אמרת? לא. אני הולך לבוא לשם, חכי.
את האוטו שלך, אתה לא יודע אבל איפה אני בבסיס. את האוטו שלך הפכתי, את האוטו שלי תקעתי, לא נשאר לי עוד דברים לעשות. I killed you. די, אוטו... אופק, אתה לא מבין איזה קטע. אתה יודע מה היה לי בשעת הקודם שלי פעם באנטרד? כן, מה? 6 מכוניות ו6 גדרות. סליחה, 7 גדרות. ואם אתם לא יודעים מה זה, עדיף שגם לא תדעו מה זה. אתם יודעים מה זה גדרות ומכוניות, נכון? עדיף שלא תדעו. אם אתם יודעים, אז זה. זה לא זה. הנה חזיר, בוא נהרוג. נו, למה אפשר להרוג חזיר? רוצח, כולם נגיד לו רוצח. תגידו לא רושה ולא רושה. כולם לא רושה ולא רושה. יא רושה ולא רושה. יש פיגור בתוכנית הזאת. כן. אבל בגלל שהתוכנית הזו בנויה מפיגור, אסור לנו זה. טוב, אנחנו יודעים זה לצנזר. תוכנית גרועה, עשו דיסלייק, יאללה בוא נגמור את זה. יאללה, יאללה, עשו דיסלייק. נו דיסלייקס. לפחות תפרגנו בדיסלייק או בתגובה גרועה. כן. תרשמו לי המניאק. תרשמו לנו, יאללה, לכו הביתה, מכוערים אחרי. תרשמו שאופק מכוער, ירין דלי אפילו. אתם לא יכולים בעצם לחשוב שאני מכוער, למה לא ראיתם אותי במציאות. שאלה מכריעה. איזה חכם אתה, ירין. אופק, אתה יודע שבשרת הזה יש לי 7 מכוניות וגדר אחד. אבל מקודם היה לך יותר. לא היה לי. היה לי הרבה גדרות, אבל נוסף לי מכונית. נוסף לך. והרסתי את הגדרות, שרפתי כולם. נשארו לי 2 גדרות. איזה חמוד אתה שאתה עושה את זה. אומייגאד, היית בבננה, נכון? אולי. ואולי. אני רק קנה אותו. לא! הוא כאן! אני ליד קנדה. זה טוב. אז סע אני... בכביש, אולי נתרסק, אולי ניתקע אחד לשני. חכה, אל תיסע! לא, התהפכתי. איה, מה עשיתי? חבר'ה! זה הכביש של קנדה, סע אופק, סע. רגע, נתקע לי האוטו! תגיד לי מתי אתה הולך לקנדה, בכביש, אופק. אני קודם כל נכנס למחילה של תום וג'רי. לא, אין לי דלק. נתקע. אוטו. חבר'ה, איזה אוטו גרוע, נתקעתי איתו. אני בבננה. חכה, אני מעיף את האוטו שלי באוויר. הצילו. אני מעיף את האוטו שלי באוויר. קדימה, אוטו. לא התכוונתי לזה. באמת. אוף, גוזל. חתוך את ה... what the fuck. אוקיי, חבר'ה, כנראה חתוך את אני אצטרך... ירין, אני נראה לי צריך להיפרד מהאוטו הזה אם הוא לא הולך להיכנס. אני כבר נפטרתי מאוד האחים העיר שלי. באמת? מה קרה לו? אתה לא מבין. זה היה... זה בא לי פתאום, לא ידעתי, פשוט לא ידעתי. זה בא לי בבום, כזה, פוף. אני לא יודע, היא קוראת לי ממי חיים שלי. אף אחד לא קוראת לו ככה, אולי בנים. אומייגאד. אז הם אומרים, משהו כזה. גם אתה, אופק. שתוק. שוקומלון. אופק, תגיד שוקומלון. שוקו ומלון, איזה קטע. נו, תגיד את זה איך שאתה תמיד אומר, תגיד. שוקומלון. רואי מומו. אבל איזה גיי אתה. איפה אתה? בוא, אני הולך לחפש אותך עכשיו. אני לא בבית קברות. אני נשאלה עד בשיש קנדה. אתה במקרה לא שמה? לא. כי אני צריך ללכת לשם לבקר משהו. אז אני לא עכשיו, לא אכפת לי. באמת? נראה לי, לא יודע. אתה באמת, אני יודע שאתה... אני באמת יודע שאתה לא שם, אז אני הולך לשם. לא יפה. לא יפה! ירין, אני והצופים עכשיו במכונית שלי.
טוב, נראה לי... זה לא יפה, אתה לא מבין, זה לא יפה מה טוב, נראה לי אני מסיים את הסרטון. וכאן נגמר הסרטון. מצטער. וכאן יש לי רק לב אחד. וביי.